מרצדס מול החנות של הסקי, וליד איזשהו זוג עם ג'יפ גם נעצרו וגם יצאו לחנות. וכשאני יוצאת אני אומרת לחבר שלי יור, אוי, יש לי הרבה מה לעשות, אני צריכה ללכת לפדיקוריסטית, לעשות מניקור, פדיקור, לעשות את השיער, לעשות זה, לעשות זה. ויצאתי, את יודעת, עם המעיל פרווה, יש לי מעיל פרווה מאוד יפה. יצאתי עם המעיל פרווה מהאוטו ככה, זורקת אותו ומדברת בצורה כזאת, ואנשים ממול הסתכלו כאילו איזה מלכה יצאה, מה זה כל הבעיות שלה, מניקור, פדיקור, לעשות את הזה. אז הם הסתכלו עליי בצורה, אז אחר כך החבר שלי אמר לי, כשנכנסנו לחנות בשקט, את שמת לב איך האנשים הסתכלו עליי כשיצאת מהאוטו? אמרתי לו, למה שאני אשים לב, למה, מה קרה? הוא אומר לי, כמו איזה דיבה יצאת עם המעיל שלך ואני צריכה מניקור. אני קצת דיבה, אין מה לעשות. שאת קצת דיבה, אין מה לעשות. קצת הרבה. כמוך בייבי. קצת דיבה. אני לא דיבה, אני קצת גברית. לא, את לא גברית. דיבה ב... יש בך דיבה. דיבה זה אישיות. אה, כן? כן. יותר מהלוק החיצוני. דיבה זה פרסונליטי. שמה, מה זה, איזה סוג של פרסונליטי זה? פרסונליטי שתמיד אוהבת שהתפנקו אותך, ותמיד את אוהבת להיות זה שדואגים לה ולא מזניחים אותה. יש לי את זה באופי. גם לי. כן, אז זהו. אז את רואה, זה דיבה. דיבה זה אופי, זה לא חיצוניות. לחותם שם, תוקעים לחותם. החדר קטן, שלוש אנשים בתוך חדר, תוקעים לך אנרגיות, את נתקעת מכל הכיוונים. עדיף ללכת. חופש הבא שיכין מישהי אחרת שתבוא לו. יש גם נערות ליווי. אם הוא כל כך חרמן, בשינויים, לא יודעת מה בראש שלו עובר. כן או לא? לא אוהבת. אני לא אוהבת שאנשים חסרי נימוסים, אני... חסרי נימוסים, לא פיירים. עם אוליבר פעם ראשונה שהוא היה אצלי רבתי הרבה, ולא כמו עכשיו. אבל הפעם הוא בסדר, הוא בא עם כסף, הוא לא צריך לעבוד, אז אין לנו שום בעיות. איזה כזה שהוא חזר, אה? כן. כמו חתול קצת אוליבר. כן, בסוף אני אאמץ אותו כבן. ממש. הוא יכול לאמץ אותך כאבא, נראה לי. הוא יותר בוגר ממך. כן, יותר בוגר ממני. אוליבר בטח. אני יצאתי מהבית, הוא לא יצא לחפש לזיין. הוא לא יוצא לחפש לזיין, בגלל הוא בחור יפה. כל ההומואים שבאים אליי, מה זה נדלקים עליו? מה זה נדלקים עליו? וההומואים אוהבים יפים. אם הומו נדלק על מישהו, הוא יפה. והוא לא יוצא. הוא יותר בוגר ממני. אוליבר אמר לי, כל רגע שאת רוצה שאני אזיין אותך, רק תגידי, אני מוכן. כל רגע. כך הוא אמר? כך הוא אמר לי. I'm ready. Every minute you want, I will fuck you. איזה ילד חמוד. כן, כל הזמן מחלק לי קומפלימנטים. עשיתי ביד, חשבתי עליי. אומרת לו, אידיוט, מה אתה חושב עליי? תחשוב על דברים אחרים, אני יש לך אותי. מה אתה חושב עליי? אתה חושב על פנטזיות אחרות. לא, עשיתי בעת, חשבתי עלייך. אני מתה על אוליבר, הוא גבר. כן, אני אוהבת אותה. ואני גם אוהבת את היחס שלו אליי, הוא מתנהג אליי כמו ג'נטלמן. מאוד יפה. אבל כמו חברה של חברה. כן, הוא לא מסתכל עליי, כאילו, אפילו שאת אישה סקסית. הוא לא. זה לא קל. את מבינה? הוא יודע מה הוא רוצה. הוא מתייחס אליי בכבוד, וזהו. כן, הוא לא... אפילו אם תביא את החברות שלך, עושה, הוא לא יראה אפילו בשנייה כאילו הוא נדלק.
או משהו כזה, או שהוא יאבד את הקונטרול על ההתנהגות שלו והתנהג לא יפה. אוליבר, איך הוא אמר לי? When you come, I say, maybe tomorrow. Oh, I'm happy, I miss you. את שומעת דבר כזה, ופה מתנהגים אליי ככה, אחרי שאת עושה 200 קילומטר, זה 400 שיהיה לך בעיניים, יכולה נפש, אפילו לא נשמתי. 400, ועוד בסוף הוא אומר לי, תמצצי לי, אף הוא לא אמר לי, תמצצי לי. מה קרה לך פתאום? תמצצי לי. אני מוצצת, נכון, אני גם אוהבת למצוץ, אבל רגע, מה קרה? התבאסתי, כבר התבאסתי. ולא, תאמיני לי שנגעתי בו בגלל שלא הרגיש באי נוחות מצדי. כאילו אני קרא, כאילו סתם באתי בשביל ליהנות מהקטע, בכלל לא מעניין אותי אי. לא יותר, לא בגלל שאני מתה לסיים אותה. אני אוהבת לשכב איתו כשאני לבד איתו. אבל גם עבר לי, גם בפעם השנייה שהייתי איתו עבר לי, אמרתי יאללה. ועוד פעם הוא בא ובסוף... פעם שנייה שהייתי איתו, חשבתי, אמרתי יאללה, זה זיהו שאפשר גם לוותר עליו, לא נורא כל כך. זה לא עשה לי את זה כמו הבדואי. הבדואי שישכב רק, שלא יעשה שום דבר, שלא יעמוד לו, שישכב. שעות בשבילי זה טוב. אני כבר יודעת איך לגמור, ואיך ליהנות, ואיך לעשות אותו, ואיך... וזה לא... אתה הזמנת אותי? התייחסות קצת. את מסודרת? לא. ואני לא מחכה, אבל אני שומעת אותו שואל, את יצא בן ואת יצא בן. אבל רגע, גם ננסי הוזמנה כאורחת שנייה, לא ראשונה. אז התייחס אליה כאורחת שנייה. ואני לא יודעת למה הוא מתייחס אליי ככה. מה, מזמינים בן אדם שלא רוצים להיות איתו? יעל? לא, הוא סתם מתתבך עם עצמו. קצת ילד פסיכדלי. קצת כמו, תודה. איזה נראית מדהים באור הזה, חייף לראות. תראי, עשיתי אור אחר. תראי, זה אופי. אה, כן. כזה ממש בהיר, בהיר, את רואה? כן. יפה, לא? כן, איך אני נראית על הבוקר, בלי איפור, בלי שום דבר? מדהים, מדהים. כן? מדהים. טוב, העיקר שיהיה לנו חומר. מה זה חומר? את לא מבינה איזה חומר? אם אכפת לי ממנו. אם אכפת לך ממנו. אם אכפת לי? כן. בטח שכן. כן, אז את לא, את לא יכולה לעשות משהו קיצוני בחיים שלך. מה זאת אומרת? את לא יכולה לעשות משהו שאת באמת רוצה לזה. לא, אני לא אעשה מה שאנשים רוצים ממני, זה אתה לא קורא. לא מה שאנשים רוצים, אני עושה מה שאת רוצה. מה שאני עושה, מה שאני רוצה. אז למה את אומרת, אז לא יכולה לעשות מה שאת רוצה? כי יש בן אדם לפעמים שאנשים שהוא... אני לא עושה בשביל אנשים, לא אני לא חיה בשביל אנשים. דברת אחר עצמי. על עצמי, נו, אז ברגע ש... תראה, אני לא פוגעת באנשים, ואני לא פוגעת בחברה, ואני לא פוגעת באף אחד, ואני לא מזיקה ומציקה. אבל אני עושה מה שטוב לי, כי זה חיים שלי, אני לא רוצה לחיות אותם פעם אחת ולעשות מה שהחברה דורשת ממני. הם עפים מהר, ואז אני אגיד, וואו, מה עשיתי? חייתי בשביל החברה? אני לא הטיפוס הזה, אני ממש לא. אני זו שעושה אשכרה מה שהיא רוצה, תקבלו מה טוב, לא תקבלו בעיה שלכם, כי לי אין בעיות. למה אין לי? כי אני עושה מה שאני רוצה. וזה ככה הלך לי כל החיים, עם המשפחה, עם הכל, עם האחים, עם הכל. זה הלך בסדר, כן, כן, כן. אני זו אני אוהבת לעשות מה שאני רוצה. כמובן, אני מכבדת את החברה, אני מכבדת את האנשים, אני מנסה להתנהג בסדר. אני לא תמיד בסדר, כי אני בסך הכל בן אדם, אני לא רובוט, אבל אני עושה מה שאני רוצה, אך ורק מה שאני רוצה. אתה רואה, אני אמרתי לך שאני גם מעשנת ליד הוריי, ככה שלי אין בעיה לעשות מה שאני רוצה, אני גם עומדת על זה. שיתקבלו שאני עושה מה שאני רוצה. אני מגלגלת ליד הוריי, חופשי חופשי. אחים שלי שמעשנים לא מתביישים, מפחדים לגלגל ליד אבא שלי. אני מגלגלת ליד אבא שלי. מה? לחיות פעם אחת ולא לעשות מה שרוצים? לא מאמינה שאפשר לנצח.
לעשות מה שאנשים רוצים. אנשים רוצים שאני אעשה משפחה, אז אני אעשה משפחה. אנשים רוצים שאני אעשה ככה, אז אני אעשה ככה. לכו תזדיינו, מה פתאום? אני אעשה לכם כבוד. אני לא אפגע בכם, אבל אני אעשה מה שאני חושבת שטוב לי. אני לא אעשה מה שטוב לכם, כי אני לא יכולה לחיות ממה שטוב לאנשים. אני רק יכולה לחיות ממה שטוב לי. לא. אני לא חכמה, אני טיפשה, אבל אני יודעת מה אני רוצה. אני לא מזלזלת, אני אומרת לך שתבין, שלא תחשוב שאני חושבת את עצמי לחכמה. אני לא חכמה, אני לא, אני אפשר להגיד גם טיפשה, אבל מה, אני מכבדת את עצמי, מכבדת את האנשים. מה אתה מתרגש כל כך? אני לא מתרגש בכלל. נו, אז מה? אז שיצלמו. שיצלמו, היא צילמה גם את הילד, היא שאלה אותו איך פגשת את נסי, הוא סיפר בהתלהבות בדיוק איך שזה קרה. לא היה לו שום בעיה עם עצמו. לא צריך לדעת לזה בעיה. אתה מבין? אז ככה ש... אני לא דורשים ממך את זה, אבל אני אומרת, אתה לא צריך להתרגש מהמצלמה. אני לא מתרגש מהמצלמה. אין לך בעיות, ואתה נראה טוב, אז מה הבעיה? תייפה לנו קצת את הרקע. תיתן יופי לרקע. איזה אפולו יושב לנו פה במיטה. איזה אפולו, איזה אפולו, איזה נעליים. הכי יפה שהוא לא מאמין בעצמו, אבל הוא חושב את עצמו. איך את מסבירה את זה? זה לא כזה נכון. תמיד שנותנים לך קומפלימנט, אתה לא מקבל אותו. כי לי מותר לתת לעצמי קומפלימנט. לא, גם לאנשים מותר לתת קומפלימנט, וקומפלימנט זה תמיד דבר שעושה טוב, אתה יודע גם, אתה אוהב גם לשמוע. זה ברור, כל בן אדם שקרן, אבל אני שגיד לך שהוא לא אוהב לשמוע. נו, אז מה, תירגע. I try to be more lady than you are gentleman. אם לא אתה לי, אני לך. שיהיה שוויון קצת, שיווי משקל. Hi. Hello. Good morning. Sharon Stone, get out from the hotel. We go to turn a beautiful movie now about us life.
Sharon Stone. Hello, baby. Where are we going Hello, now? Hello, darling. עכשיו אנחנו הולכים לאן? אנחנו הולכים לחפש איזה אוהל בדואי ככה, לשבת, לשתות עם הבדואים קפה, לחיות ככה חצי שעה את התרבות הבדואית או את האווירה הבדואית. אני מקווה שנמצא משהו מתאים, אבל את יודעת מה? אני מאמינה שיש לנו מזל, אנחנו נמצא את הכי מתאים. נשבע את סבבה. מה שקצת פוגע בי, שאני החזקתי ממנו בתור גבר שאין לו בעיות עם נשים, וכפי שהוא נראה, אין לו בעיות עם נשים. אז אין סיבה שהוא יתנהג כל כך רוד, בגלל שאולי אישה מוצאת חן בעיניו, אני לא יודעת. לא יודעת מה הסיפור של המתוסבך הזה. אז הוריד לי ממנו בחיים, איך יאללה, איזה גבר בשביל, מה עשיתי 200 קילומטר? לא נורא, שטויות, נהננו. נהננו, צילמנו, אנחנו ממשיכות לצלם. כן, עשינו סיבוב לים המלח, מי חשב על זה בכלל? ישנו, בכל זאת מצחיקה והצטלמת. כן. רגע, איפה גניבה אתמול בלילה, עם כל זה שהוא היה קצת... כן, וניסיתי לשנות את המצב רוח כל פעם. נכון. וניסיתי לסדר, לתקן את העניין הזה, שיהיה יותר אווירה, שיהיה יותר משהו, ששלושה ביחד, לא אחד פה, אחד שם, אחד שם, זה לא הולך. ניסיתי וניסיתי. לא, הוא היה לא תקשורתי. והוא היה היום. הוא היה לא תקשורתי. היום. לא תקשורתי ולא תקשורתי נכון איתך. אבל זה... בייבי, גם ככה זה הרבה, אני מעשנת בנגים ואני יודעת להגיד שזה לא, דבר... לא, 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 זה לא הבנגים, זה האופי של הבן אדם, תפסיקי. נכון, נכון. זה האופי. נכון, אם אבל... הייתי מאמינה שזה בנג, אז הייתי אומרת, הפעם הבאה שאני רואה אותך זה בלי בנג. וזה לא יעזור, זה יותר גרוע. אבל חוץ מזה, אני גם לא רוצה לראות אותו יותר בשביל לשכב איתו, בשבילי הוא פסה. כן, מה, אני אגיד לך את האמת, אני לא שאני מתה על הגוף שלו או משהו כזה. אם הייתי מתה על הגוף שלו, הייתי עוד... אני, הפנים לא מעניינות אותי כשהגוף משגע אותי. אבל הוא לא ממש הטיפוס שלי בגוף, הגוף שלו. כי הוא אוליבר יותר גבר ממנו. כן, מה, אין מה להשוות, את יודעת, אחרי שראיתי אותו, אני מתה להגיע הבית לראות את אוליבר לנשק אותו, תאמיני לי, כן. וזה רק מראה את הקשקוש על הגיל, כי אוליבר בן 20 וזה בן 24. לא, אבל לי לא היו כבר, לי אין גברים כאלה, שתדעי לך. כל כך חסרי ביטחון אין לי. גם מסות, החבר שלי שהייתי איתו 4 שנים, תביא לו את האישה הכי יפה. הוא לא רואה חוץ ממני, כי הוא יודע שאותי הוא רוצה. הוא לא בא לחפש אחרות. הוא יודע מה הוא רוצה. זה לא יודע מה הוא רוצה. אין לי שום דבר איתו, בסך הכל זיון, את מבינה? אבל זיון, אתה מזמין אותי, תתנהג אליי, תתייחס אליי. אני לא צריכה לכל הרוחות, אבל לא עושים את זה גם כלפי החברה, לא עושים את זה כלפי אף צד. Fuck you, man. Fuck you, man. והראיתי לו, בסוף לא אמרתי לו, תתקשר. לא אמרתי לו שיתקשר. הוא שאל אותי, עשיתי משהו לא בזה, אמרתי לו, כן, אבל אני לא יכולה לדבר, אנחנו לא לבד, יש אורחים. אנחנו נדבר על זה בהזדמנות, אם יהיה לנו הזדמנות עוד לדבר. מה הוא חושב, הוא מצא לו? אני לא נכה. אני לא נכה בגלל שאני מבוגרת, ואני לא נכה בגלל שאני עברתי שינוי מין, ואני לא נכה בגלל שום דבר. אני פשוט מושלמת. אתה מקבל אותי? אז תדע לכבד את מה שאתה מקבל. אתה לא יודע לכבד זה בגלל שאתה לא מקבל, אז תלך תזדיין, לא צריכה אותך. כי אני גם אז לא מקבלת אותך. ושהוא בא אליי, היה אוליבר, אמרתי לאוליבר, לך תישן! בשביל לתת לו הרגשה טובה. הוא רצה לחבק אותי ולהיות קרוב אליי. ופה אני באה עם חברה, הוא מתנהג אליי כאילו אני לא קיימת. אני לא מבינה אם הוא עשה לי את זה בכוונה. לפעמים נדמה לך שזה בכוונה, תגידי לי. חופשי. חופשי? חופשי, כאילו, תרגעי, את לא ביג דיל, שאת. כי מההתחלה שנכנסנו ובצחוקים של מה, אתה לחוץ וכאלה, אז הוא ישר צריך לקבל את הבאלנס של אוקיי, אני הגבר פה, שלא יהיו טעויות, את יודעת. לא, הוא היה מבולבל לגמרי, קצת התנהג כמו ילד. אבל כמו שאת אומרת, זה לא מעניין למה הוא כן התבלבל, לא התבלבל, הזמנת אישה, אמרת, אני מזמין אותך לסוויטה, תתנהג
היא עשתה 200 קילומטר לראות אותך, היא הסכימה לקבל את ההזמנה בלי לתאם איתה לפני כן. היא בן אדם שהיא כל כך בסדר איתך, תמיד שטלפנת היא קיבלה אותך והתנהגה יפה, והרגשת מלך אצלה. תן לה להרגיש טוב, תן לה להרגיש טוב, אל תיגע בי. עד רבה, תזדיינו, תעשו מה שאתם רוצים, אם הוא רוצה לזיין מישהי אחר. אבל תראי איזה כניסה, איזה יהודים, איזה יהודים, איזה יהודים. איך יוצאים ראש עם היהודים? איך יוצאים ראש עם היהודים? נו, הכביש ממשיך ובכלל... תיסע, גם אתה עושה לי סיפורים, יש לי סבלנים בשבילך, חולי נפש. זה לא קרוב מדי? סבבה, אוקיי. זה נשאר רחבה. מה, אני אישה רחבה? זה עדשה רחבה. שוגעת. זה עדשה שקולטת כל...